אוקיי, אז עשיתי רייד של צוות רוקט. בואו נראה. האם יצא לי שייני? שייני, צ'ק. לא, יצא לך שייני? בואו נראה אם אני תופס. זה וואבה פט הבת. ביי. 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 יאללה, אנחנו בואו ננסה לתפוס. יש. בואו נראה כמה אייבי הוא. קצת אייבי. יש לי וואבה פט בן ווואבה פט בת לפי מה שאני זכור. שאני יודע. אוקיי, קיבלתי את זה. ושייני צ'ק. לא. כן. אני צריך עכשיו להוריד. למחוק כאילו פוקימון. לא. אז שייני צ'ק. אוקיי. סבבה, זה לא שייני. תפסתי. מלא אייבי. רק אומר. רגע, אני מוחק. לא צריך את קורבן, יש לי את הפיתוח. תראו. למה אני כמעט ולא תופס אותו? כי תראו מה יש לי כבר. איפה זה? שנייה, אני אשים את זה. ככה. וואל, 1500 כזה סיפי. 1600. בגלל זה. אז יאללה. בוא נראה, אולי יש רייד קל שאני יכול לעשות. יאללה, אני אעשה את זה. טודודייל. אם יצא לי שייני. מה שאתם רואים עכשיו כאן זה משימה של מיו. אני כבר בדף 50 מתוך 8. אני צריך לתפוס עכשיו דיטו. איך אני אתפוס דיטו? קשה בטירוף. אני צריך לתפוס. לא שיהיה לי דיטו לתפוס. אני צריך לתפוס. כמו אם מישהו נותן לי בטרייד, זה לא נחשב. ואם מישהו רוצה ממני חברות, תסתכלו, זה השם שלי. זה. יאללה, בואו ניכנס. לא, רגע, בואו נקווה. שנייה. אני לא כאן. כאן. כמה כאלה יש לי? 1. לא. אני לא יכול לעשות. אבל אני צריך עכשיו, תראו, יש לי משימה של הפארטי, אני צריך לעשות נייסים. אז פשוט לתפוס פוקימונים ולעשות נייס. לא, תצא. בלי שפוקימון זה יצא. לא משנה מה, אני גם ככה מוחק אותו. אלא אם כן הוא אייבי גדול מאוד.
כוכבים בשבילי זה למחוק. אני כמעט ולא תופס אותו, אלא אם כן הוא מעל 300, אפילו שאני לא יודע למה. בקיצור, אני רוצה לתפוס אותו בעיקר אם הוא שייני, ואני פשוט גם רוצה לתפוס בשביל להשיג סוכריות בשבילו, בשביל לשדרג את גרנינג'ה. סבבה. יש. עשיתי אחד מהנייסים. גרייט, אקסלנט ונייס, אני צריך. פעם עשיתי 3. מישהו אמר קודם ביי, הוא עשה איתי את הרייד של הצוות רוקט. הוא איתי בפארטי, אנחנו עושים את המשימה. ואז ככה פשוט צריך לעשות. נראה לי כאן אני אסיים את הסרטון. אז יאללה, ביי.